מתחילים? אוקיי. אוקיי, אז ערב טוב, שלום לכולם. ברוכים הבאים לוובינר שלנו, מטעם ארגון מורה ומורות פיתוח קול, בנושא תרפיה וקול. למי שלא מכיר אותי, אני מיכל עומרי, אני מייסדות הארגון. אני פעילה בוועדה החינוכית, אני מורה לפיתוח קול 14 שנים. למדתי הוראת פיתוח קול בטכניקת IVA, SLS, ואני מאוד שמחה להיות חלק מכל מה שקורה שם, מכל מה שקורה כאן היום, לארח את מרווה, שדמי ועופרי אליעד, שתכף אני אציג אותן. לפני זה יש לנו כמה הודעות חשובות לגבי החודשים הקרובים בארגון המורים. הוובינר הבא שלנו יהיה עם שרון מורדוך, מרוויחים מפיתוח קול בכל תרחיש, יותר על הצד העסקי שלנו כמורים ומורות לפיתוח קול, על השיווק. שרון מורדוך מפתחת קול וביטוי, מלווה אנשים ועסקים. היא מאמנת מוסמכת בשיטת סאטיה בנוסף לזה. הוובינר הזה יתקיים ביום חמישי ב-22 לאוגוסט בשעה 8. וחוץ מזה יש לנו אירוע חשוב שנרצה שתפתחו יומנים ותרשמו לעצמכם. ב-18 באוקטובר יהיה אירוע מיוחד בלעדי למורים של ארגון המורים לפיתוח קול, ואחריו יהיו כמה שעות שהם יהיו לכל איגוד הקול. אז נשמח שלא תפספסו את זה ותנסו לפנות את היום הזה. בנוסף אנחנו מתחילים עכשיו בחירות לארגון. כל מי שמעוניין לקחת חלק בוועד המנהל מוזמנים להגיש מועמדות. אם יש לכם שאלות תשאלו אותנו בכל אחת מהמדיות, במייל, בוואטסאפ, בפייסבוק. אנחנו מאוד מאוד רוצים שתיקחו חלק. מניסיון כחלק מהצוות של הוועדה החינוכית, אני יכולה להגיד שזה מאוד נחמד להיות חלק מכל זה, זה מתגמל. ומי שרוצה כן לקחת חלק אבל עדיין לא להיות בהכרח בוועד המנהל, אז אנחנו גם מחפשים מתנדבים, כל מי שרוצה לעזור גם בוועדת בחירות, בוועדות משנה, נשמח אם תיצרו איתנו קשר. אפשר לכתוב לנו גם דרך המייל, אותו מייל שקיבלתם ממנו את ההודעות של הארגון. אפשר לפנות בפייסבוק או בוואטסאפ או באינסטגרם. אז לסיכום נשמח שתרשמו את ה-18 באוקטובר לאירוע, ושתיקחו חלק בעתיד של הארגון עם דרך הבחירות או גם בדברים אחרים. וגם אם יש לכם הצעות לתכנים וכל דבר אחר, נשמח שתפנו אלינו. ודבר אחרון, שימו לב שתהליך ההכרה, הכוונה להיות מורה מוכר או מורה בכיר בארגון, נעשה עכשיו יותר פשוט, ויש טפסים שאפשר למלא, לצרף להם מסמכים, והתהליך פחות מבלבל ויותר קל.
אם עדיין משהו לא ברור, אפשר ליצור איתנו קשר ואנחנו נסביר ונעזור. כל מי שהוא חבר, או כל מי שהוא מורה בארגון, הוא חבר בארגון, אבל בעצם יש אפשרות לקבל הכרה. הכוונה, מורה מוכר, יש לו ניסיון מסוים, הכשרות מסוימות, ומורה בכיר בהתאמה, יש לו יותר ניסיון ויותר הכשרות פדגוגיות. ומה שזה אומר להיות מורה מוכר או בכיר, אתם בעצם לקבל הכרה על הניסיון והידע. אפשר לפרסם שאנחנו מורים מוכרים או בכירים מטעם הארגון, אנחנו מופיעים באתר של הארגון, ויכולים להיבחר לוועד המנהל ולהשפיע יותר על כל העתיד של הפיתוח קול ובארגון שלנו. אז זהו להתחלה. אני רוצה להציג בפניכם את הבנות שידברו כאן היום. אז מרווה שדמי, מטפלת במוזיקה, עם תואר שני, MA, מוזיקאית, זמרת, יוצרת, בוגרת התמחות בתוכנית בינלאומי לפסיכותרפיה קולית של דוקטור דיין אוסטין, מטפלת בנשים ונערות עם פוסט-טראומה מורכבת במרכז חוכמת נשים, מטפלת ומנחה סדנאות קבוצתיות לביטוי קולי בקליניקה פרטית בתל אביב. ועופרי אליעד, עם תואר ראשון בג'אז פרפורמנס מבית הספר מנס למוזיקה במנהטן, תואר שני בתרפיה ומוזיקה, NYU במנהטן, מתמחה בשיטת הטיפול ווקל סייקותרפי, גם של דיין אוסטין ממנהטן, ובשיטת הטיפול בקול ותנועה VMT של פול ניוהם. עופרי גם מלמדת פיתוח קול 26 שנים, על פי שיטתה של ג'ואן קובין, ולימדה ויצרה את הקורס הקול ככלי טיפולי בשתי תוכניות לתואר שני בתרפיה במוזיקה בישראל, וגם כזמרת הוציאה 2 אלבומים. אז יש פה רזומה מאוד עשיר לשתיכן. אז אנחנו נתחיל עם מרווה, ובהמשך נעבור לחלק של עופרי. אז מרווה, אם תוכלי לספר לנו קצת על עצמך, ומה הביא אותך לתחום הזה של פסיכותרפיה קולית. כן, אז רגע, נעשה את השיר סקרין. טוב, אז היי לכולן. אז האמת שידעתי מגיל צעיר שכשאני אהיה גדולה אני רוצה לשלב בין מוזיקה לפסיכולוגיה. לא ידעתי שכבר קיים תחום כזה. זה התחיל מזה שכשהייתי נערה בת 12 ונהייתי יותר מודעת לעצמי, התחלתי לכתוב ולהלחין שירים. גדלתי בקיבוץ בצפון והיה כזה חדר עם פסנתר בקיבוץ שהיה לי מפתח אליו, ובגיל ההתבגרות הוא היה מקום המפלט שלי. זו הייתה תקופה שלא הרגשתי כל כך בנוח לשתף את המשפחה שלי או את החברות שלי באיך שהרגשתי ומה שעובר עליי, והרגשתי שהיצירה של השירים מאפשרת לי לשמוע את המחשבות שלי לרגע, את הרגשות שלי, לשמוע מין הדהוד של עצמי. אני זוכרת שהייתי מקליטה במכשיר נוקיה ישן כזה. וכבר אז הבנתי שיש למוזיקה השפעה מרפאת על הנפש שלי, אבל עדיין לא הבנתי איך זה בדיוק עובד. עם השנים התפתחתי כזמרת ומוזיקאית, ובהמשך למדתי תואר שני בטיפול במוזיקה והתמחות בפסיכותרפיה קולית. ולאורך כל השנים האלה התעסקתי בהבעה רגשית, דרך הקול, בשירה. כי הבנתי שיש בקול מפתח לביטוי רגשי. ותמיד היה לי הרבה יותר קל לשיר מלדבר, ואפילו שהייתי זמרת, עדיין משהו הרגיש תקוע ולא זורם בביטוי הרגשי הזה. החיבור שלי לקול שלי נפתח עם השנים, אבל עדיין נשארו חלקים שהרגישו לי חסומים. ורק כשהגעתי לעולם של הפסיכותרפיה הקולית, הבנתי באמת איך לשחרר את הקול שלי ומה עומד מאחורי החסימות האלה שהרגשתי. היום החיבור לקול שלי והביטוי הרגשי דרכו זה דרך חיים מבחינתי. זאת אומרת, זה ביטוי שהוא חי, שהוא בקצב שלי, שהוא מחובר, שהוא אותנטי, וחשוב לי להעביר את הידע הזה הלאה. היום אני מטפלת בנשים ונערות, מנחה סדנאות, כמו שאמרת, ובאמת מאפשרת למטופלות שלי את כל מה שלמדתי במסע שלי. אוקיי, ולכל מי שלא יודע, מהי פסיכותרפיה קולית בדיוק? אז בעצם פסיכותרפיה קולית מבוססת על אלתור, והסתה אותה דוקטור דיין אוסטין. היא הייתה מורה לפיתוח קול, והיא שמה לב שבמהלך השיעורים, הרבה פעמים תלמידות היו משתפות בדברים מאוד עמוקים ואישיים. אז היא התחילה לטעות מה בשירה מביא אותנו לרמה כזו של פגיעות ופתיחות רגשית. היא חקרה והבינה שהקול מקודד בתוכו הרבה זיכרונות, רגשות וגם חוויות טראומטיות. אז הכלי המרכזי של הטיפול בפסיכותרפיה קולית זה הקול, והעבודה הטיפולית היא דרך שירה, הדהוד צלילים בקול ואלתור קולי.
יש שתי שיטות עיקריות להעמקה רגשית שהן החזקה קולית ושירת אסוציאציות חופשיות, שבהן המטפלת והמטופלת בעצם יושבות זו לצד זו ליד הפסנתר, והמטפלת מנגנת ליווי פשוט, בדרך כלל של 2 אקורדים, שמייצרים מין החזקה מוזיקלית. הרעיון הוא שנוצר מרחב מחזיק מוזיקלית, אנרגטית ורגשית. ואנחנו מתחילות לשיר או צלילים או ממש מילים ממלודיה. עם הזמן זה מתחיל להרגיש כמו מין רחם כזה מחזיק, ומתוך ההחזקה והפלואו שיש באלתור הקולי, כל מיני תכנים לא מודעים מתחילים לעלות לפני השטח. למשל בטכניקה של אסוציאציות חופשיות, אנחנו נתחיל בנשימות והדהוד של צלילים ארוכים, ואז אני אדריך את המטופלת איך לגשת לתוכן הלא מודע. ותוך כדי שירה אני אעשה שימוש בטכניקות של שיקוף ותיקוף, כדי שהיא תרגיש שאנחנו ביחד בזה, שהיא לא לבד, כי יכולים באמת לעלות תכנים מאוד רגישים ואינטימיים. החלק של האלתור הוא חלק אינרנטי בפסיכותרפיה קולית, כי הוא מאפשר להיות נוכחת ברגע וליצור מתוכו את הפלואו של האלתור, שמאפשר את הזרימה החופשית של התכנים הלא מודעים. האלתור עצמו שם אותנו בעמדה של משחקיות, יותר חופשית, להיות נוכחות בכאן ועכשיו. האקורדים מתנגנים, וכל מה שמגיח מתוך המרחב הזה, אליו בעצם אנחנו מתייחסות. האלתור הוא לא דווקא מפחיד או מרתיע? הוא יכול להיות באמת לא נוח בהתחלה, אבל אני חושבת שזה משהו שאפשר לעבוד עליו מתוך האמון של הקשר שנבנה בתוך הטיפול. בהתחלה זה יכול להיות קצת תקוע, או יכול להיות לא חלק, אבל עם הזמן זה משהו שנפתח. אין איזשהו חשש לעשות את זה נכון. אין נכון ולא נכון באלתור, אוקיי. בטח לא באלתור בתוך טיפול, זאת אומרת, כל מה שאת מביאה זה הדבר שאיתו זה הדבר שאליו אנחנו מתייחסות. אוקיי. אז אני יודעת שאת עובדת הרבה עם נשים, בעיקר עם נשים. מה הייחודיות של העבודה עם נשים בקול? אז אני אתחיל ואומר שנשים בעולם שלנו עדיין לא שוות לגברים, וחלק מהדרכים שבהן זה בא לידי ביטוי זה בתפיסה לגבי הקול הנשי. ובואי נחשוב על זה רגע, מה זה אומר להישמע כמו אישה בעולם שלנו? הייתה פעם פרסומת חזקה של נייק שביקשו מילדות וגם אנשים בוגרים יותר להדגים איך זה לרוץ כמו בת או איך לזרוק כמו בת. זוכרת את זה? לא, לא? לא. אז ממש רואים אותם, ילדות שהן בגיל צעיר יותר, ראו שהן פשוט רצות רגיל, זורקות רגיל, ואנשים שהיו בגיל יותר מבוגר, נגיד החל מגיל 13, כבר היה איזשהו סטריאוטיפ של להיות בת או אישה זה חולשה. זאת אומרת, מישהי שזורקת כמו בת, אז היא לא זורקת טוב, וממש עשו מין ריצה כזאת כמו של ברווז, או זריקה כזאת של כאילו מישהי שממש לא עושה את זה טוב. אז נשים מופלות לרעה כשמדובר בגוף שלהן, ביכולות שלהן וגם בקול שלהן. ברגע שהקול שלהן נשמע נשי, הן נחשבות פחות אמינות, פחות מסוגלות, ובעלות יכולות נמוכות יותר להנהיג. וכתוצאה מהתפיסה הזאת, הרבה פעמים באופן לא מודע, נשים מאמצות לעצמם קולות יותר עמוקים, נמוכים ואפילו צרודים, כדי להישמע יותר דומות לדימוי של הקול הזכרי. הן לא מודעות לרמת המאמץ שיש בניסיון להפוך את הקול שלהם למשהו שהוא לא. למשהו שגורם להם להצטרד וממש לפגוע במיתרי הקול. למשל הגיעה להם מטופלת שהיא מנהלת צוות די גדול והיה לה קול צרוד, ודי מהר הבנתי שמתוך הניסיון להישמע סמכותית יותר היא מדברת בקול נמוך מדי ולוחץ, שלא בהלימה עם הקול הטבעי שלה שנמצא ברגיסטר הרבה יותר גבוה. ומהרגע שהיא הבינה איך להישמע סמכותית מתוך הקול האותנטי שלה, הצרידות ממש חלפה. זה על פניו נשמע טכני, אבל היה פה חיפוש מאוד מסוים, כדי למצוא את הסמכותיות שלה מתוך עצמה, מתוך הקול שלה שכבר קיים. כי הקול שלנו הוא חלק משמעותי מהזהות שלנו. ולפעמים מגעות לפיתוח קול, אני חושבת נשים שיש להן דימוי מסוים של איך הן היו רוצות להישמע כדי לבלוט. אבל זה לאו דווקא מבטא את הקול האותנטי שלהן. ובא לי להגיד שאם יש מצב כזה אצל איזושהי מורה, ועושה תהליך כזה עם תלמידה, אז להבין את המורכבות שבדבר וללכת עם זה לאט לאט. לעזור לה להבין שזה תהליך הדרגתי להגיע מנקודה א' לנקודה ב'. קרה לך, שהייתה לך תלמידה כזאת שהגיעה עם דימוי מסוים, או רצתה להישמע בצורה מסוימת ששונה מהקול הטבעי שלה? אז הייתה לי תלמידה שמאוד רצתה לשיר כמו הזמרת של היהודים, למשל. אוקיי. ואיך זה הלך? זה היה לפני המון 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 שנים.
אז זה גם לא חושבת את הכלים ללמד אותה את זה, אבל היה לה קול מאוד מאוד דקיק וקטן, וכאילו מאוד מאוד שונה ממה שהיא רצתה לעשות. שהיום אני יודעת שיש הרבה שיטות שכן מאפשרות גם למישהי עם קול קטן להוציא קול מאוד מאוד גדול. אבל אם את מדברת על תלמידה שנגיד היא הרחק מאיפה שהיא רוצה להיות מבחינה טכנית, אז זה קורה די הרבה. ואז מה שאנשים נגיד את עושה עם מוסריים, זה? אני נותנת כלים כדי שיפתחו את האפשרויות. כן, הכלים אבל באמת לוקחים זמן. נכון. אז את עוזרת לה בעצם לעבור את הדבר הזה. לעבור כן, את הפער הזה. כן, או להבין מאיפה להתחיל לפחות. כן, להבין מאיפה להתחיל. כן. אז באמת הרצון להישמע אחרת מאיך שאנחנו נשמעות באופן טבעי יכול לנבוע מכל מיני חוויות טראומטיות, שזה אזור מאוד עדין. הרבה פעמים תהליכים של טיפול בטראומה מערבים חזרה לילדות המוקדמת כדי להבין את הדפוסים שהביאו לדרך שבה אנחנו תופסות היום, את עצמנו, את העולם, את מערכות היחסים שיש לנו, ואיך הם משקפים את הדפוסים של היחסים והחוויות שחווינו בילדות. ובטיפול בטראומה השימוש בקול נעשה באופן הרבה יותר עדין, זאת אומרת זה לא הדבר הראשון שאני אשתמש בו, מכיוון שהקול והעבודה איתו יכולים להיות מאוד אינטימיים, ואפילו יכולים להיות מאיימים במידה והקשר הטיפולי עדיין לא מבוסס. יש תהליך שלם של בניית אמון בתוך הקשר הטיפולי שצריך להתרחש לפני שניגש לשם. אותן סיבות שהופכות את הקול לכלי שיש בו פוטנציאל לריפוי, הן אותן סיבות שהוא יכול להיות מאוד מתרגל. בגלל שהקול הוא חלק מהגוף שלנו, והגוף שלנו הוא הכלי. כך שאנחנו מחוברות ממש למקור הצליל. כשאנחנו שרות, אנחנו המוזיקה. ובגלל זה יכול להיות מאוד רגיש. הרבה פעמים הטראומה מאוחסנת בגוף. וחשוב להבין שבשירה יש תהליך סומטי, גופני. כי יש אפשרות לגשת לחלק ממך בתקופה מסוימת, בגיל מסוים, לזהות מסוימת או לכאב, ליצור דיאלוג איתו ולהזיז את האנרגיה הזאת באמצעות שירה וקוליות כמו הדהוד למשל, או אפילו צעקה. פיטר לוין בספר שלו להעיר את הנמר כותב על חוויות טראומטיות שיוצרות ניתוק מהגוף, ובעצם מתוך המצוקה של החוויה הטראומטית ישנה תגובה הגנתית שנתקעת בגוף. זה ממש אנרגיה שנהיית דחוסה באזור מסוים בגוף, במקרה שלנו הרבה פעמים זה הגרון, שהיה בעצם איזשהו קול שרצה להישמע ולא יצא. ובעזרת השימוש בקול אפשר להזיז את האנרגיה הדחוסה הזאת. למשל דרך הדהוד. זו דרך להשמיע צליל ארוך שפשוט מתמזג עם הנשימה, שאין בו כוונה אמיתית לשיר, אלא רק להדהד צליל שמרגיש נכון באותו רגע. ככה אפשר ממש לחוש את הרטט של הצליל עובר בחללי התעודה השונים, ממש לחוות את עצמך ככלי ביטוי שהרטט פשוט עובר דרכו, מה שמביא לשחרור והרפאיה של האזורים החסומים. וחשבתי שאולי ננסה את זה רגע, זה בסדר? אז בואו ניקח רגע נשימה ביחד, ננסה לקחת שאיפה עמוקה מהאף, לאזור של הבטן התחתונה, ונוציא כזה נשיפה עם קול, כמו הנחת רווחה כזאת. אוקיי? ושימו לב איך ההרגשה שיש לכם בגוף אחרי שאתם מוציאות הנחה כזאת. ממש עוד פעם תתכווננו, קחו שאיפה. תרגישו איך אתן ממש מגיעות הביתה אחרי יום ארוך בעבודה. בפעם הבאה ניקח שאיפה ונוציא נשיפה עם הנחה ארוכה יותר. ונשים לב שאנחנו לוקחות שאיפה עוד פעם לחלק התחתון של הבטן, ממש עד רצפת האגן, ונוציא כזה עוד הנחה ארוכה יותר. אוקיי. עכשיו ננסה ממש להוציא איזשהו צליל של ארוך יותר. ונבדוק איפה הצליל הזה מהדהד לנו בגוף. קחו שאיפה. אתם יכולות ממש לכתוב בצ'אט איפה הרגשתם שהצליל מהדהד לכם. לי זה הרגיש שזה מהדהד ממש נמוך. בואו ננסה רגע הדהוד על או. ניקח שאיפה. אז
הצליל הזה, אתם יכולות לכתוב גם איפה הוא ידהד לכם. לי זה באמת ידהד יותר בחלק הזה של החזה. וננסה עכשיו לקחת עוד שאיפה על הבטן התחתונה, ולהוציא אותה על מם כזה. אז זה מהדהד יותר בחלק של הראש, הסינוסים והראש. הרטט שעובר בגוף שלנו יכול ממש לפתוח אזורים שיש בהם אנרגיה דחוסה. ואני אשמח אם תשתפו בצ'אט אם שמתם לב להבדל בהרגשה שלכם בגוף לפני ואחרי ההמהום. אתם יכולות רגע לשים לב ביניכן לבין עצמכן. אז אני פוגשת כל מיני חסימות קוליות בקליניקה. יכול להיות קול שהוא מאוד מוחזק, צרידות, קול חנוק, קול עצור, קול חלש מדי, קול חזק מדי, אובדן הקול, נוקשות מאוד חזקה בלסת או בחלקים מסוימים באזור של הפה, ניתוק מהקול האותנטי, ויכול להיות ממש כל מיני פתולוגיות כמו דלקות גרון וכל מיני דברים, פתולוגיות אחרות. והן באמת מופיעות כשהקול שלנו לא בהלימה עם הביטוי הרגשי, מתוך בחירה מודעת או לא מודעת לא להישמע. כי לזה שישמעו אותנו יש איזשהו מחיר. ואז זה מתרגם לסוגים שונים של תופעות, כמו באמת הדברים האלה שמופיעים כאן. ובדרך כלל זה יהיה מלווה בתחושה לא נעימה בגרון מכל מיני סוגים. אני מאוד מאמינה בחיבור של גוף ונפש. אני חושבת שיש מקרים שבהם הגוף מייצר שחזור של חוויית עבר מסוימת. אז אצל נשים הרבה פעמים זה קשור בהשתקה. ברגעים שבהם העבירו לנו את המסר שאנחנו לא יודעות מה הכי טוב לנו, מה נכון לנו. ומתפתחת שם בושה ופחד לאבד את האהבה והקבלה של מי שאנחנו אוהבות. והרבה פעמים אנחנו נשתוק כדי לא לאבד את זה. האקט הזה של ההשתקה יכול להשתחזר באופן לא מודע. זה יכול להיות שרירים שנשארו במתח ולא מאפשרים הרפאיה. זה יכול להיות שימוש לא נכון בקול שלנו, שהוא הכלי שלנו. ושם אני חושבת ששינוי טכני לא תמיד יעזור במלואו, ונדרשת התערבות רגשית בטיפול שתיתן עוד מודעות למה אני עושה או מרגישה, או חושבת שגורם לקול שלי להיחסם. כי בשלב הזה אנחנו כבר לא נחסמות על ידי משהו חיצוני. כאן יש לנו את ההזדמנות לקחת בעלות על הקול שלנו, ולאפשר למה שצריך להישמע. זה דורש אומץ, זה לא כזה פשוט. בהרבה מקרים, מה שיש מתחת לחסימה זה חוויות של פגיעות, עם המון כאב ועצב וכעס ואבל ובכי שלא היה לו מקום. ולא כזה פשוט להגיע לזה, זה לוקח זמן, זה תהליך. יש מקרה שאני זוכרת במיוחד של מישהי שלא הרגישה שיש לה כעס של המקום ולגיטימציה כשהיא גדלה, והיא פשוט הייתה צריכה לצעוק ולזעוק אותו החוצה. יש מקרים דווקא שזה היה הפוך, הייתה מישהי שביום יום שלה רצתה לשיר חזק וכל פעם הייתה מצטרדת, ודווקא מה שפתח את החסימה שלה הוא ביטוי בקול מאוד רך ועדין וחשוף של פגיעות שפשוט לא נשמע כי לא היה לו מקום שהיא גדלה. היא בעצם למדה במשפחה שהיא גדלה בה שאם היא לא מתאמצת ומרימה את הקול אז לא שומעים אותה. וכשהיא הצליחה להרפות את המאמץ שהיה כרוך בדפוס הזה שלה, של חייבת להתאמץ כדי להישמע, פתאום הקול שלה נפתח והיא פשוט שרה מדהים, בזרימה חופשית, באותנטיות, הכל. אז יש כל מיני מקרים כאלה. ואיך הפסיכותרפיה הקולית עוזרת לבנות, לנשים כאלה, לפתוח את החסימות הקוליות? אני חושבת שהשיטה הזאת מאפשרת, השיטה הזאת מאפשרת דרכי התבוננות שונות ובחירה של נקודות מבט בחקירה הרגשית. וניתן לזהות, למשל, איך חוויה שקרתה בגיל מסוים משפיעה על התפיסה העצמית שהתעצבה. למשל, מישהי עם פחד במה. יש בה חלק מסוים שכשהיא עולה על הבמה משתלט עליה פחד. ובניסיון לאבד את זה אפשר לשיר אל החלק הזה שפוחד, או כהחלק הזה שפוחד, או על החלק הזה שפוחד. וזה יוצר עומק כי ברגע שיש לה את כוח ואפשרות לבחור איך להעמיק בהיכרות עם החלקים של עצמה, לפי רמת האינטימיות שהיא יכולה לשאת אותם. אז לשיר על החלק הזה משאיר יותר מרחב וזה פחות אינטימי.
לשיר אל החלק הפוחד זה כבר די אינטימי, ולשיר כאילו את החלק הפוחד בעצמו, זה יהיה הכי אינטימי. ואפשר להתחיל מלשיר על, ובהמשך לשיר כהחלק הזה, ותוך כדי אפשר לכתוב שיר על אותו חלק מנקודת מבט של על, כדי להבין אותו יותר טוב. זאת אומרת, השינוי מתחיל להתרחש כשמתקיים דיאלוג בין חלקים שונים של הנפש, שמצליחות להפעיל את העמדה המתבוננת, ולא את ההפעלה האוטומטית של הטריגר, נגיד של הילדה בת 5 שפוחדת להופיע. חוץ מזה באמת יש את הייחוד שיש באלתור, שאלתור מאפשר flow, הוא פותח נתיב לא מודע שלנו, הוא מאפשר חיבור יותר עוצמתי לעצמי ולקול הפנימי. ויש באמת את התהליך הסומטי שדיברנו עליו, שיש איזושהי טראומה שבדרך כלל קורית באזור הפה והגרון, והרטט של הקול שלנו, הקוליות, מאפשרת תנועה לכיוון של הרפאיה ושחרור. הטיפול בקליניקה, בקבוצה או בטיפול פרטני בעצם מתמקד במה שחוסם אותנו מלהשמיע את הקול שלנו. ובאיך אנחנו בתור נשים יכולות להשתמש בקול שלנו בצורה שאנחנו רוצות. זה יכול להיות גדול, זה יכול להיות קטן, זה יכול להיות כל מיני דברים. אבל השימוש עצמו בקול שלנו הוא באמת חשוב לבריאות הנפשית שלנו. אז אני חושבת שלמען הבריאות הנפשית שלנו אנחנו צריכות להגביר את הקול שלנו. זה מתחיל בלהיות מסוגלות להתחבר לעצמנו, להשתמש בקול שלנו בפגיעות, מחוץ לאזור הנוחות שלנו. וכשנתחיל להגביר את הקול שלנו, יעלו כל מיני דברים עמוקים מתוך החיבור הזה. וזה חוויות שכדאי לאבד, ללמוד איך לשחרר אשמה ובושה שלקחנו על עצמנו בגלל חוויות שעברנו. וחשוב לי להגיד שיש בבסיס של החסימות הקוליות הרבה פחד. ויש צורך להזכיר לאישה שחובה אותן, שמותר לך להשמיע את הקול שלך, מותר לך לקחת מקום, גם אם יקראו לך ביצ'ית או אגרסיבית או מתנשאת, זה בסדר, זה בעיה שלהם, לא שלך, את לא אמורה לרצות אף אחד. ורציתי להגיד שאחד הדרכים שפיתחתי כדי לעזור לנשים להבין את החסימות הקוליות שלהן, זה באמצעות שאלון של חסימות קוליות, שעוזר לגלות איזה סוג של חסימה קולית את חובה, ומתוך התשובות בעצם אני נותנת כזה פירוט שנותן בהירות לגבי הדברים שעלולים להביא לאותן חסימות. אז אם זה מסקרן אתכן, אתם יכולות לרשום בצ'אט ואתם יכולות לקבל את השאלון הזה היום בחינם. אני רציתי לשאול לגבי התהליך הסומטי, כן. אם יש גם עבודה דרך תנועה במסגרת הטיפול או רק בדרך הקול? בהחלט אפשר לשלב תנועה, זה באמת תלוי מה שיש באותו הרגע. אני חושבת שיש הרבה מאוד תרגילים שאנחנו עושות יותר בקבוצות מאשר בטיפול פרטני, שהם משלבים קול ותנועה ביחד. והשחרור הזה של הגוף הוא מאוד עוזר גם לשחרור של הקול. והאלתור הגופני הוא לא פחות חשוב, כי הרבה פעמים כשיש איזושהי חסימה קולית, אז הגוף לא משתתף בשירה. והיית רוצה, מה שאנחנו רוצות לעשות זה באמת לחבר את הגוף בחזרה. אוקיי, אז אוקיי, מעולה. ועוד משהו שגם מעניין אותי, ואולי כל מי שמלמד פיתוח קול. אני נגיד, אחרי שגילוי נאות אנחנו מכירות הרבה זמן, ואנחנו גם חברות טובות, ואחרי שיחות אני התחלתי לשים לב יותר לדברים עם תלמידות, התחלתי להיות הרבה יותר מודעת לתרפיה בקול, ולזהות כל מיני צרכים אצל תלמידות, יותר בנות באמת מאשר בנים. יש גם לבנים, יש גם לבנים. אני בטוחה. אז גם מעניין אולי עוד אנשים שנמצאים כאן היום לגבי כל מה שקשור למי שמלמד פיתוח קול, איך להתמודד עם מצבים מסוימים, או איך לקרוא מצבים מסוימים, איך לדעת אם להציע למישהו ללכת לתרפיה בקול. אני אספר מקרה אחד שממש לאחרונה, והוא ממש עונה על המון דברים שאמרת, שהגיעה תלמידה שהיא סיפרה לי שאימא שלה הייתה מוזיקאית, שתמיד הייתה מאוד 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 ביקורתית, והיא הייתה פסנתרנית, והיא הייתה שרה איתה כל הזמן, היא שרה והיא מנגנת לה בפסנתר, וכל הזמן הייתה מתקנת אותה ומעירה לה איך לעשות נכון ואיך יותר, וזה גרם לה לשיר חלש וחלש וחלש וחלש. ואחד מהדברים, היא סיפרה לי על זה, ואחד מהדברים שאמרה לי, אבל אני לא צריכה תרפיה בקול. אני הייתי אצל פסיכולוגית ואנחנו עבדנו על זה. ובאמת, כאילו, באמצעות כל מיני תרגילי טכניקה, אז הראיתי לה את העוצמה האמיתית שיכולה להיות לה בפוטנציאל, אבל משהו בטבע, בנטייה הטבעית כל כך שהוטמעה בה,
כל הזמן מחזיר אותה לחלש הזה, נורא קשה לצאת מזה. אז זה כבר משהו שאני מזהה מכל מה שאני יודעת עד היום. אז אם את יכולה קצת להגיד עוד למורים והמורות פיתוח קול ככה איך זה יכול להשתלב במפגש שלנו עם התלמידים. כן. אז גם כמו שאמרתי, באמת השיטה הזאת פותחה על ידי מישהי שהייתה מורה לפיתוח קול, זאת אומרת הסיפורים כבר עולים, את מספרת עכשיו סיפור על מישהי שכבר סיפרה לך את כל הרקע שלה והבנת מיד מאיפה זה נובע. אז ביקורת זה באמת אחד הדברים שהכי משתיקים וגורמים באמת או להשקיט את הקול או ממש להשתיק אותו. ואני חושבת שהעידוד שאתם יכולות לתת בלהשמיע קול ולהיות הכי פחות ביקורתיות שאתם יכולות, כמובן במסגרת המטרה המשותפת שיש לכם בשיעור, כמה שיותר לעודד, כמה שיותר להרים, כמה שיותר לשמור על איזשהו מרחב שהוא מקבל ושהוא פתוח ושמותר לטעות ושמותר לאלתר, כמה שיהיה שונה באמת מהחוויה שהייתה לה עם הפסנתר עם אמא שלה, שבטח היה מאוד מאוד נוקשה, כמה שתהיה יותר זרימה ויותר חופשיות, ככה החוויה שלה שהיא תוכל פשוט להביא את עצמה, פשוט תהיה שם. זאת אומרת, הרבה פעמים שלימדתי פיתוח קול, בנות פשוט אמרו שזה דבר שהוא תרפויטי מעצם היותו, מעצם זה שגם הן שרות, גם הן בוחרות את השירים, וגם הן מקבלות מרחב שהוא לא שיפוטי, מרחב שהוא בטוח בשבילן. וזה משהו שהוא לגמרי תלוי בכן ובגישה שלכם. והאם אתם מכוונות לאיזה משהו נורא נורא מסוים, או שאתם פתוחות לאיזה דימוי שהוא באמת יותר פתוח, יותר עגול, יותר רחב, שהן באמת יכולות להביא בהן את מי שהן. ויש לך עוד משהו להוסיף? לגבי המתי להפנות, באמת דיברנו על זה בהרצאה הקודמת. בגדול, אם אתם מרגישות שלכן קשה עם התלמידה וקשה לכן לעזור לה להתמודד עם כל מיני תסכולים שהיא מביאה, זה סימן מעולה, בטוחה שהיו לך כאלה. בנות שמתחילות מיד לבכות כשהן שרות, שהוויסות הרגשי לא כל כך עובד טוב. אני חושבת שזה בעיקר, שהן הרבה מדברות על איזשהו קושי בגרון, ואתן לא מצליחות אולי להבין מה זה מבחינה טכנית. שהגרון נסגר, שעולות דמעות, מקומות כאלה. אני חושבת שזה בדרך כלל מסמל שיש איזושהי חסימה בגרון. מעניין מאוד, כאילו זה גם, פוגשים את זה אז יודעים. מרגישים את זה, זה הרבה פעמים מלווה באיזושהי הרגשה, כן, לגמרי. בסדר גמור, אז תודה רבה מרווה. אם יהיו שאלות, אז בבקשה תכתבו לנו בצ'אט ואנחנו נשמור קצת זמן בסוף, ואנחנו נעבור לחלק של עופרי. תודה שהזמנתם אותי. יופי, תודה רבה, תודה גם לך. זה מאוד מעניין. אז באמת, כמו שהבנו ממרווה, איך שאנחנו מבטאים את עצמנו באמצעות הקול, וכל היעדר, צרידות, לחישה, צעקה, הקצנה של הקול, הרבה פעמים מראה על מה שקורה אצלנו בנפש. עופרי תרחיב על השיטה של פול ניוהם ואפשרויות מיפוי שהוא עורך לקול האנושי כמראה לנפש. בבקשה, עופרי. רגע, הנה, אוקיי. שומעים אותי? שומעים אותי? אוקיי. אז אני מאוד מתרגשת להיות כאן היום כחלק מהמפגש הזה, ומאוד הזדהיתי עם הדברים שמרווה דיברה עליהם, אחד לאחד באמת, בקטע של טיפול במוזיקה וטיפול בקול. ואני הכנתי איזושהי מצגת ואני רוצה לשוחח גם על עצב הווגוס שנדבר עליו כמה רגעים, וגם באמת על השיטה של פול ניוהם לטיפול בקול ותנועה, ועל נקודות ההשקה שיש מול פיתוח קול. עכשיו כן חשוב לי להגיד שכשאני מלמדת פיתוח קול אני בדרך כלל לא עושה את הקרוס אובר לדברים של דיין אוסטין או של פול ניוהם, כי אנשים שמגיעים לפיתוח קול הם לא מגיעים לטיפול רגשי, אבל כן משהו מהידיעה שלי וההתנסות שלי רבת השנים כתרפיסטית במוזיקה שמתמחה בפסיכותרפיה קולית יכול לתת לי רמזים על הבן אדם שמולי, ולפעמים אני אחליט האם לשתף אותם
ההרהורים האלה שלי שנוגעים לנקודות הרגשיות שאני שומעת דרך הקול שלהם או דרך הנשימה, או להשאיר את זה ביני לבין עצמי. אבל זה מאוד חשוב לי לעשות את העברה הזאת, שאני לא מצפה שמורים לפיתוח קול יעבירו טיפול רגשי או יתחילו לעשות מיפוי של הקול האנושי בהתאם לפול ניואם, לא, אבל כן להעביר כאן כמה הקול האנושי רב גוני, כמה היבטים רגשיים הוא יכול לשקף, ואיך זה יכול להשפיע גם בשיעורי פיתוח קול. אוקיי. רגע. אוקיי. אז קודם כל מי אני כבר בגיל שאני צריכה משקפיים. קוראים לי אופרי, יש לי מספר כובעים מקצועיים, אני פסיכותרפיסטית, אני תרפיסטית במוזיקה וקול שמתמחה בשיטה של דיין אוסטין, אני מורה לפיתוח קול, אני זמרת המוזיקאית, יש לי תואר שני בתרפיה במוזיקה מאוניברסיטת NYU, אני למדתי עם דיין חצי שנה במסגרת הלימודים שלי, ובהמשך הייתי מטופלת שלה 3 שנים, ככה שממש למדתי על בשרי איך לעבוד עם הגישה שלה. העברתי את הכל ככלי טיפולי בשני תוכניות לתואר שני בארץ, במכללת לוינסקי בשלוחת בר אילן בירושלים. למדתי חצי שנה עם ברברה זלצברג בישראל את השיטה של פול ניואם, היא הביאה את השיטה שלו לישראל. יש לי תואר ראשון בג'אז פרפורמנס, ואני מורה לפיתוח קול משנת 1998 בשיטה של ג'ואן קובין ממנהטן, שהייתה מורה של הרבה מאוד כוכבים בברודוויי. אני זמרת, מוזיקאית, מופיעה מדי פעם, והוצאתי 2 דיסקים, הראשון בלדינו והשני בעברית. ויש לי אתר. אוקיי. אז בעצם אם אנחנו מדברים על נקודות חיבור בין תרפיה במוזיקה וקול ופיתוח קול, זה קודם כל העבודה הקולית. כשאנחנו עובדים עם הקול שלנו, אנחנו עובדים עם הרבה מאוד אזורים בגוף. הגוף הוא בעצם כלי הנגינה שלנו, וכמו שאתם רואים אנחנו עובדים עם 7 נקודות שגם בתרבות המזרחית כשמדברים על הצ'קרות, על מרכזי האנרגיה בגוף, אז בעצם מדברים על הצ'קרה של צ'קרת הבסיס, ובהמשך צ'קרת הבסיס היא בעצם בין הרגליים ברצפת האגן התחתון, האגן התחתון. הצ'קרה השנייה היא הבטן התחתונה, הצ'קרה השלישית היא השרעפת, הצ'קרה הרביעית היא בית החזה, הצ'קרה החמישית היא הגרון ומיתרי הקול, הצ'קרה השישית היא בסינוסים בחללי הפנים, והצ'קרה השביעית זה בעצם חללי הראש והמוח והכתר, כאילו מה שכבר יוצא לנו מהראש. אז גם בתרבויות קדומות בעצם כשדיברו על המרכזים האנרגטיים האלה, רק כשהתחלתי לשיר וללמוד על עצב הווגוס, אז הבנתי כמה הדברים בעצם מתקשרים. עצם הווגוס הוא עצב שמתחיל לנו בראש, במוח, והוא יורד לנו לאורך כל הדרך, בעצם בכל המרכזים האנרגטיים האלה. ולכן שירה היא דבר כל כך מרפא, כי כמו שמרווה דיברה על זה במצבים של טראומה, ופיטר לוין מדבר על זה בספר שלו להעיר את הנמר, מרפאים את הטראומה, אז הגוף נכנס למצב של פריז. אם יש לנו fight flight freeze, רגע זה כבר השקף הבא שלי, אם יש לנו מצב של, רגע אבל גם אתם רואים אחד את השני ולא את מה שכתוב כמו שאני רואה? אוקיי, זה יותר טוב. אז אוקיי, עכשיו אתם יכולים לראות מה שכתוב? רואים את המצגת. אוקיי. אז עצב הווגוס שראינו בשקף הקודם הוא בעצם העצב שחולש על הרבה מאוד חלקים בגוף, והוא עוזר לאזן את מערכת העצבים במצבים של טראומה. מה זה מצב של טראומה? זה מצב שבו הגוף נכנס לקטע של fight, flight, freeze, תקיפה, בריחה, כפייה,
ופוסט טראומה מתרחשת כשהגוף והנפש בעצם נכנסים למצב של פריז. עכשיו, חיות, כשאתם רואים ארנבים נכנסים לפריז מול פנסים של מכונית והמכונית עוברת ולא דורסת אותם, הם יישארו שנייה בפריז ואז הם ישקשקו את כל הגוף שלהם. אבל אנחנו, בגלל שאנחנו אנשים מורכבים ויש לנו גם מוח קוגניטיבי ולא רק את המוח הלימבי ולא רק את מוח הזוחלים, אז הרבה פעמים אנחנו לא מאפשרים לגוף להוציא את האנרגיה הזאת בצורה של שקשוק הגוף, של רעד, של פיוקים, של גרפסים, של קולות מהבטן, של כל מיני דברים כאלה שככה האנרגיה יוצאת והאנרגיה נשארת חסומה לנו בגוף. וכשאנחנו שרים, אנחנו בעצם מכניסים לפעולה את עצב הווגוס ואת המרכזים האנרגטיים האלה אם אנחנו מסתכלים על תורות המזרח, ובכך אנחנו עוזרים בעצם לווסת את מערכת העצבים ומקטינים את האפשרות לתסמונת פוסט-טראומטית. במידה וכבר הובחנו עם פוסט-טראומה, אז שירה יכולה לעזור לנו להתמודד עם התסמינים ובסופו של דבר בתקווה ובעזרת אמצעים נוספים להשתחרר מהטראומה הזו. עכשיו, בסיומי לימודי התואר השני שלי אני כתבתי את התזה שלי על עבודה קולית עם אנשים שהובחנו עם פוסט-טראומה, ומדוע זה היה כל כך אפקטיבי לעבוד איתם דווקא קולית. ואנשים שחווים טראומה לעתים קרובות חווים קשיי נשימה, או שנשימה שלהם שטוחה. חלק גדול מהם מעידים שהם חשים מנותקים מהגוף שלהם או לא חשים בנוח בגוף שלהם, ושירה מחברת אותנו לגוף ולנשימה באופן הכי טבעי, בטוח ונתיב. וכמו שכבר אמרתי, יש פה גם את העניין המדעי באמת של עצב הווגוס שנכנס לפעולה. פול ניואם הוא תרפיסט בקול ותנועה מאנגליה, שהתייחס למגוון אפשרויות קוליות שכתבתי אותם כאן במצגת, וכמו שאתם רואים שירה היא רק אחת מאופני ההתייחסות של אנשים לקול שלהם. מתייחסים לקול כאל מקור של העצמה, מקור של תשוקה, געגוע, הבעה של רגשות ועוד ועוד. וכשהוא עובד עם אנשים הוא מבקש מהם לכתוב טקסטים, והוא יוצר בעצם לחנים שיוצאים מתוך ניגון הדיבור הטבעי, והוא משתמש בקשת של גוונים קוליים גם מכוערים ולא בהכרח שירתיים. ובעצם כשאני עובדת עם אנשים אז הם כן יכולים לבוא עם שירים שהם מכירים ואוהבים, ויש סיבה למה הם בוחרים את השיר הזה ולא שיר אחר, אבל גם יכולים לכתוב את הטקסטים שלהם ומתוך הטקסטים לצאת לעבודה הקולית על פי פול ניואם. כשפול ניואם מדבר על נשימה, וזה לא משהו מדעי אבל זה האופן שבו הוא מתייחס לדברים, הוא מדבר על תדר, על frequency, שזה אומר כמות הנשימות בזמן נתון שאדם נושם, האם הוא נושם מהר או לאט, על לחץ האוויר החוצה, כמות זרימת האוויר בזמן הנתון, pressure, על עומק הנשימה, depth, האם זו נשימה עמוקה או שטוחה, כמות האוויר, volume, כמות האוויר שאנו לוקחים, how much we take in, ושלושה אזורי לקיחת אוויר, יש אנשים שלוקחים אוויר בעצם לכל נפח הריאות, כולל השליש התחתון, וזה מה שנקרא נשימה בטנית. יש אנשים שגם מרחיבים את הצלעות, ויש אנשים שהכל נתקע להם בבית החזה ובעצמות בית הבריח. עכשיו, על פניו הנשימה הנכונה היא נשימה שרפתית, ובפיתוח קול אנחנו מדברים על נשימה שרפתית, אבל בטיפול בקול על פי פול ניואם יהיו מצבים שנבקש דווקא לעבוד באופן שונה. זאת אומרת, למשל, אם יש מישהו שהקול מאוד מאוד כבד לו בחיים והוא איטי והוא מדוכא, אז יעזור דווקא לבקש ממנו להאיץ את הנשימה ואפילו להשטיח אותה על מנת להרגיש קצת פחות כבד. וכשהוא מדבר נקטע לי רגע חוט המחשבה, כשהוא מדבר על להאיץ את הנשימה או להשטיח אותה, אז זה לא עניין מבחינתו של מה נכון ומה לא נכון, אלא מה מתאים למטופל. וגם כשנעבור עוד רגע לעשרת מרכיבי הקול שהוא מדבר עליהם, אז נראה שאין כאן משהו חד משמעי. לפעמים כל דבר קולי יכול להיות משהו מסוים, וגם יכול להיות ההיפוך שלו, וצריך לבדוק עם הבן אדם
שמולנו, איך הוא מרגיש לגבי הדברים. עכשיו, הדבר השישי שהוא מדבר עליו בנוגע לנשימה, זה בעצם הרחבת קנה הנשימה כאלגוריה להרחבת העצמי, Tube Configuration, שהוא מדבר על אפשרות של נשימה שטוחה וקטנה, כמו חליל, כן, וזה כזה, משהו כזה שהוא נשימה קטנטנה, נשימת קלרינט שהיא נשימה יותר עמוקה, ונשימת סקסופון שהיא נשימה ממש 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 עמוקה, עם הרחבה בעצם של קנה הנשימה ושל הלוע. אוקיי, אז כשאנשים אומרים I need to find my own voice, בדרך כלל זה קשור לנשימה. וכשאני רואה בשיעורי פיתוח קול שאנשים מתקשים לנשום עמוק, או הפוך, הם לוקחים אקסטרות וכבר הכל כבר נוזל להם מהאוזניים, אז השאלות שאני שואלת קודם כל אותי בהקשר אליהם, אני לא בהכרח אשתף אותם בשאלות האלה, לפעמים כן, לפעמים לא, זה באיזה גיל בסיטואציה למדנו לצמצם ולהקטין את עצמנו, להפוך את עצמנו לבלתי נראים, לנשום מעט מעט מעט, לא לתפוס מקום, באיזה גיל הפסקנו לבטוח שהעולם בחוץ טוב ושאנו יכולים לקחת ממנו משהו פנימה. אם בן אדם לוקח נשימות קטנות ושטוחות כי מה שמגיע מבחוץ, אי אפשר לבטוח על מה שמגיע מבחוץ. מתי למדנו לקחת בכוח את מה שמגיע לנו בזכות, למשל אנשים שלוקחים יותר מדי אוויר, שמה יחסר להם אחר כך. מתי למדנו לנשום שטוח על מנת שלא לבוא במגע עם רגשות כואבים, כי נשימה מחברת אותנו באופן ישיר ומיידי לרגשות. ומתי הפסקנו להיות מחוברים לגוף שלנו. זה אופייני למצבי טראומה, מדובר בספקטרום מאוד מאוד רחב, מחלומות בהקיץ ונתקים במחשבה קטנטנים שיש לכולנו מדי פעם, ועד נשימה שטוחה, חוסר תחושה בגוף והסתכלות על עצמנו מלמעלה, שבשפה המקצועית קוראים לזה מצבי דיס-אסוציאציה. עכשיו, פול ניואם מדבר על זה שהרגשות שלנו משפיעים ישירות על הקול שלנו, אבל גם הפוך, אם אנחנו נשתמש בקול שלנו באופן מסוים, זה ישפיע ישירות על הרגשות שלנו. וכאן אנחנו נכנסים ל10 מרכיבי הקול השונים של פול ניואם. וכמו שאמרתי קודם, זה לא מדע, זה האופן שבו הוא רואה את הדברים. הוא מדבר על עוצמת הקול. קול שקט יכול לחוות כקול החוכמה שאינו זקוק להוכיח דבר. מקום של רכות ורוגע כמו יחסי אם ילד ושירי ערש. מצד שני זה יכול להיות מקום קטן וסגור שלא לקח מקום. ולעיתים אנשים שמתקשים לדבר חזק הם אנשים שהותקפו על ידי קולותיהם של בני משפחתם. כך גם לגבי קול חזק, מצד אחד זה יכול להביע אסרטיביות, השמעת קול, חגיגה והנאה, מצד שני זה יכול גם להביע זעם ואגרסיביות ואגרסיות. המרכיב השני הוא מידת האוויר החופשי, הקול המפלרטט הזה. עכשיו הוא כמובן מיד מחבר אותנו לאירוטיות ולמיניות, והוא גם משדר אמפתיה. עכשיו אנשים שמרגישים מאוד מאוד תקועים במקום הם דווקא יזכו לתחושה שונה אם הם ישתמשו בפחות אוויר חופשי, כי זה ייתן להם חץ קדימה. אבל מנגד מי שחש לחץ ומתח הוא ירגיש הקלה גדולה דווקא אם הוא יעבוד עם יותר אוויר בקול שלו ויחווה איזושהי הרגעה. האלמנט השלישי הוא מידת האינפוף, הוא קורא לזה כינור, כן? עד כמה אנחנו נמצאים באף, מדברים באף ושרים מהאף. מצד אחד זה מחבר לתמימות וילדותיות, כן? אתם יכולים לראות אנשים בני 50 שעדיין מדברים קצת ככה, אז נשאלת השאלה האם הם נשארו, לא רוצים להתבגר, כן? אבל לא בהכרח. זה גם יכול להיות פוקוס, מוצקות, פרוג'קשן החוצה, שזה מה שאנחנו עובדים בפיתוח קול, שזו דרך האמצע. והצד השני של התמימות וילדותיות זו טינה ונקמנות, זו המכשפה. המכשפה, כן? האלמנט הרביעי הוא התקפה, לחץ האוויר בהוצאה. התקפה זה בעצם המרכיב הקצבי של הקול, ולכן אנשים שאיבדו את תחושת הקצב בחיים שלהם, הם יקבלו תחושה מייצבת אם ישמיעו קול תוך כדי התקפה.
זאת אומרת, אני מתייחסת לזה כאל חץ החוצה. עכשיו, אנשים שהם חסרי התקפה הם לעתים קרובות מאופקים, ספקנים ביחס לעצמם, הססניים, ואנשים דעתניים ישתמשו ביותר אוויר החוצה, בדומה לשעת כעס. אז עכשיו, עם הפחתת ההתקפה אפשר למצוא גם גוון של ענווה וחמלה. אבל כמו שאתם רואים, זה גם וגם, זה אף פעם לא רק ורק, וצריך לבדוק אם בן אדם מולנו, איפה זה פוגש אותו. אם בן אדם סתום מדי באף, זה לא בהכרח שהוא רוצה להישאר ילד, אולי יש לו פוליפים, אוקיי? אז תמיד צריך לבדוק מי שמולנו, לאן זה באמת מקשר אותו. המרכיב החמישי הוא הגוון ההרמוני, שדיברתי על זה קודם בעניין של הנשימה, הרחבת קנה הנשימה. הוא קורא לזה חליל, קלרינט וסקסופון, כשבחליל מדובר על עמידה זקופה וקול קטן, פה סגור, מעט אוויר, בלי דרמה. אז אנשים שהתרוקנו והתישו את עצמם מלתת המון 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 המון, הם דווקא יחושו הקלה כשהם השתמשו בגוון חליל, just be. כמו מבטא פריטי מאופק, מוזיקה ברזילאית, מתי כספי ששר. עכשיו, אני בפיתוח קול תמיד למשל חושבת שחליל זה לא מציאה גדולה, כן? שבן אדם צריך להיות קלרינט, אבל, או אולי במצבים מסוימים אפילו סקספון. אבל דווקא בטיפול במוזיקה וקול, לפעמים גם חליל יכול מאוד מאוד לעזור לאנשים. באמת גם בפיתוח קול, אם אני הולכת על מוזיקה ברזילאית, אז דווקא הדימוי של חליל יכול מאוד מאוד להכניס למוד של הז'אנר. קלרינט מבחינתי זה דרך האמצע, זה אופייני לצלילי חזה, אבל לא בהכרח. פתיחה של פה, לסת שמוטה, עמידת קוף, יותר אוויר, יותר הדהוד, יותר רגש ודרמה מאשר בחליל. וסקספון זה ממש פיהוק, הרחבה, אתם יכולים לנסות איתי תוך כדי, אני לא רואה אתכם כי אני תקועה על המצגת. פיהוק, הרחבה של החך, הרך ושל הלא. החך הרך זה המקום של הפיהוק, שעולה תוך כדי שאנחנו מפהקים, והלא זה כל החלק האחורי. זה יוצר איזשהו אלמנט שהוא כמו גיהוק או הקאה, פעירה של פה, ובדרך כלל מחבר גם לבכי, לסקסואליות, לרגשות מודחקים. לכן צריך להיזהר כשעובדים עם זה במצבי טראומה, והדרך הכי נוחה להגיע למצב הזה היא בעמידת חתול, צלילים נמוכים, עם תמיכה מינימלית. ואם אנחנו רוצים לקחת דוגמאות של זמרים ששרים בקונפיגרציות האלה, אז למשל באמת כל המוזיקה הברזילאית תקפה לקונפיגרציית חליל, גם מתי כספי שר ככה מאוד just be. קלרינט זה כל האנשים שבאמת שרים עם יותר הדהוד, עם יותר דרמה, וסקסופון אופייני לאופרה, אבל לא רק. גם קליאולן ונינה סימון שרות עם צינור מאוד מאוד רחב, כן. והרחבת הצינור הוא בעצם הרחבת העצמי. אז כשאנחנו משתמשים בגוון סקסופון זה גם כדי באמת לבוא במגע עם רגשות מודחקים, עם אירוטיות וסקסואליות, עם בכי, וגם כדי אולי להשתחרר מסטיגמת הילד הטוב שתמיד צריך להיות בסדר. לא, אני לא חייב להיות בסדר, אני יכול להיות כזה. האלמנט השישי הוא גובה הצליל. צליל גבוה כחיבור להתעלות ושמחה, אבל מצד שני זה יכול להיות גם דרך להימנע מרגשות עצב וצער. לעתים צלילים גבוהים מרמזים על חוסר קרקוע, חוסר חיבור לגוף. צלילים גבוהים הם יכולים להיות גם דרך לחצות מכשולים, לפלח התנגדות, שזה דווקא הדברים החיוביים. אנשים שסובלים מהערכה עצמית ירודה הם יכולים לחוש דווקא הרבה עוצמה אם הם ישירו צלילים גבוהים, וכשנשיר צלילים נמוכים זה יקרקע אותנו ויחבר אותנו לגוף, לאדמה, מצד שני אבל גם לעצב ולקינה. זה יכול לחוות הקולות הנמוכים גם כגסים ומחוספסים, פרימיטיביים, חיבור לאינסטינקטים קדמוניים ולמיניות,
אמרתי את זה. ודרך האמצע של הקולות הנמוכים זה אסרטיביות וסמכותיות. האלמנט השביעי הוא ויברטו ורעד קולי, כשרעד קולי אופייני במצבי עצבנות, חוסר ביטחון, חרדה, לחץ וטונים ברורים ועקביים יעלו תחושת הביטחון. מצד שני, אנשים שהם נאחזים בכוח בתחושת הביטחון שלהם ונמנעים מלבוא במגע עם חלקים פגיעים ופחות ודאיים של עצמם, הם דווקא יצאו נזכרים מהרעדת הקול שלהם. וויברטו זו דרך האמצע הייצוגית גם בפיתוח קול. החלק השמיני הוא קיטוע, distortion, שלעיתים ניתן לעבוד עם יתרי הקול המדומים על מנת ליצור קיטוע. ברברה זלצברג דיברה על עבודה עם יתרי הקול המדומים, אבל דווקא בספר של פול ניואם שיצא בעברית הוא מדבר על נקודת השבירה בין צילי החזה לצילי הראש, והקיטוע הוא אלגוריה בעצם לחוויות קשות והרסניות שריסקו אותנו. לעומת זאת, אנשים כמוני שמזוהים מאוד עם דמותם השלווה והמאוזנת התקשו להפיק קיטוע. אני באמת, זה אחד הדברים שלי קשה לעשות, כי יש לי את התדמית הזו שלי שאני שלווה ומאוזנת, אבל האמת היא שלא תמיד. אז אם מדברים על דוגמאות לקיטוע, אז לואי ארמסטרונג, ג'ניס ג'ופלין, שירי המונגולים, שירי פלמנקו, זה שירים שיושבים מאוד מאוד בגרון ועובדים גם עם מיתרי הקול המדומים. החלק התשיעי הוא הרגיסטרים, מדבר על צלילי ראש, חזה ומיקס. לחזה משום מה הוא קורא מודל, אבל אנחנו נתייחס לזה פה כאל ראש, חזה ומיקס. והוא בעצם מדבר על שימוש בכל קשת הגוונים הקוליים שלנו לאורך המנעד, שבירת הקול במהלך דיבור כאנלוגיה לחלק עמוק של העצמי שנשבר ולא נרפא, בכי, צחוק, התרגשות, גם הם מתאפיינים בשבירה, מעבר בין הרגיסטרים. השבירה כדרך להגיע לרגשות עמוקים ומודחקים, ומנגד אנשים שחווים באופן קבוע רגשות סוערים הם דווקא יצאו נזכרים מתחושת היציבות שיקבלו בעבודה על אזור אחד בלי מעבר מחזה לראש ומיקס. נקודת השבירה כדרך לפרוץ כיוונות עצמיים, וכמו שאמרתי, השבירה אופיינית ברגיסטר הגבוה במעבר מצילי חזה לראש ובחזרה, אבל היא יכולה להתרחש גם בצלילים נמוכים, בדומה לשבירות במוזיקה הפרסית המסורתית, האווז. שימוש בצילי ראש יכול לחבר אותנו לילד הפנימי. לעומת זאת, אנשים שזקוקים להתבגר ולקחת אחריות על חייהם יוכלו להתחבר לאיכויות הללו שהשתמשו בצילי החזה שלהם. ועוד פעם, זה לא אני אומרת, זה פול ניואם, אני לא תמיד מסכימה עד הסוף עם הדברים שלו, אבל זו התזה שלו. והמרכיב העשירי הוא הגיה ודיקציה, שכמובן לנו כזמרים ובשיעורי פיתוח קול, העבודה על הגיה ודיקציה היא מאוד מאוד חשובה, כי כמה שלא נשאיר בטכניקה נהדרת, אם הפה שלנו יישאר סגור או לא יבינו את מה שאנחנו אומרים, אז ויתרנו על 50% מהעניין. ובתרפיה במוזיקה וקול, העבודה יכולה להיות עם ג'יבריש, וזה יכול לחבר אותנו לחוויות ינקות טרום מילוליות, כמו למשל בווקל הולדינג טכניק שדיין אוסטין עושה לפני שהיא עוברת לשימוש במילים. אוקיי, אני רוצה רגע לצאת מהמצגת בשביל לראות עם מה עשיתי. אני לא יודעת מה עשיתי הפעם. איפה אתם? איבדתי אתכם. עכשיו רואים את התיאור מקרה במצגת שלך. אוקיי. אז בואו נשאל אותך, כי אני לא רואה את הזום. יש שאלות עד כה? אתם רוצים שנקרא ביחד את התיאור מקרה הזה שבעצם מספר על איך פול עובד עם כל האלמנטים הקוליים האלה שדיברתי איתם עליהם, עם בן אדם שחווה תאונת מטוס ויצא מזה בחיים? איך אנחנו מבחינת זמנים בכלל? יש לנו עוד כמה דקות. האמת שלי יש שאלות, אבל אני גם אשמח לשמוע את התיאור מקרה. אוקיי, אז בואו נעבור עליו ככה במהירות. אני עד היום מצטערת שפול לא הוסיף לספר שלו איזה דיסק און קי או
בימינו אלה איזשהו חיבור לרשת שבו הוא באמת ישמיע את הדוגמה של העבודה הזו, אבל אני חושבת שגם מקריאה אפשר לראות כמה עמוק זה יכול להוביל. אז ריצ'ארד היה אחד מהבודדים שניצלו מהתרסקות מטוס. אמנם בדרך נס הוא לא סבל מפגיעות גופניות חמורות, אך האירוע השפיע קשות על חייו המנטליים והרגשיים. הסימפטומים שלו כללו נדודי שינה, סיוטים, תקופות של דיכאון קיצוני, פנטזיות אובדניות, התקפי פאניקה. לפני התאונה היה ריצ'ארד נשוי, מילא תפקיד אחראי למדי במוסד כלכלי חשוב. עם זאת, הוא לא חזר לעבודה בכלל, ושנה לאחר ההתרסקות התגרש. ריצ'ארד קיבל ייעוץ פעמיים בשבוע במשך 3 החודשים הראשונים שלאחר התאונה, ופעם בשבוע במשך חודשיים נוספים. מאז לא ביקש טיפול נוסף, אך ביקר לעתים קרובות אצל רופא המשפחה שלו לקבלת תרופות שונות, בעיקר תרופות משככות כאבים ותרופות הרגעה. לפני התאונה היה ריצ'ארד חבר במקהלה, שבה הרבה לשיר סולו, והפעילות במקהלה הייתה עיסוקו החברתי, ואחד מתחביביו העיקריים. עם זאת, מאז התאונה הוא לא שר, והוא אמר שהוא מרגיש כאילו קולו נשמט ממנו. נקודה בעצם, כאילו קולו נשמט ממנו. לפני התאונה היה ריצ'ארד אדם גלוי, בעל קול רם ומהדהד. כעת היה כל הדיבור שלו כמעט לחישה, והוא היה עצבני, כשהיה עליו להתבטא בקול רם. ריצ'ארד פנה לטיפול מפני שרצה לשוב ולמצוא את כל הזמרה שלו, כדי שיוכל לחזור ולהצטרף למקהלה ולהתחיל לאסוף את חייו. יתרה מזאת, הוא היה עצור מעט בעבודה הישירה בנושא התאונה, מפני שלדבריו חזר על כך שוב ושוב בייעוץ. עוד דבר שאני יכולה להגיד כאן שבנוגע לטיפול במוזיקה וטיפול במוזיקה וקול, זה לעומת טיפול ורבלי, שבטיפול ורבלי מדברים על הדברים, שזה מאוד מאוד חשוב להכיר בהם, להבין אותם, אבל זה נשאר בשכל, זה נשאר בחלק הקוגניטיבי שלנו. ולעומת זאת, כשאנחנו עוברים לשירה או לנגינה, או בכלל לכל תחום של אומנות בתוך תרפיה, אז אנחנו מתחברים ישירות לרגש שלנו. אנחנו לא יכולים להוציא אומנות בלי בעצם לעבוד באופן ישיר עם הרגש. גם יש לנו אפשרות לעבוד על חלקים טראומטיים באופן מאוד מאוד מכיל, כי האומנות יש לה התחלה, אמצע וסוף, בין אם זה שיר שכתבנו, בין אם זה ציור שציירנו, וכמובן עם ההחזקה של התרפיסט. ולכן אני כל כך בעד טיפול באומנויות, כמובן עם המטפל הנכון, מאשר רק טיפול ורבלי, כי גם מההתנסות שלי, של טיפולים ורבליים שעברתי מול טיפול באומנויות, אין ספק שטיפול באומנויות מחבר אותנו לתת מודע הרבה יותר מהר, וגם מאפשר לנו באמת לגעת בנקודות הכואבות באופן מכיל וליצור ממנו משהו עם התחלה, אמצע וסוף, כשבטראומה התחושה היא של הצפה שזה לא נגמר, אנחנו לא יכולים לגעת בזה כי זה פשוט אנחנו נטבע. אז כשאנחנו הופכים את זה לאומנות, אנחנו בעצם לומדים להכיל את החוויה הזו. הזיכרון האופטי היחיד שנותר לריצ'ארד מן התאונה היה מראה ראשו של האדם שישב לידו נפרד מגופו. כל היתר, אמר, היה חושך מוחלט, שזה גם אופייני לפוסט טראומה, בלקאוטים. עם זאת, נשמרה במוחו של ריצ'ארד קשת שלמה של זיכרונות אקוסטיים, ראשי מנוע, הודעות הקברניט, צווחות הנוסעים, צופרי צוות החירום. ריצ'ארד סיפר את הסיפור ותיאר את 3 הדקות שקדמו להתרסקות, שאחריה כוסה בשברים ונעטף בחשיכה. רוב משפטיו אכן התחילו במילים שמעתי. לדוגמה הוא אמר, שמעתי את הקברניט מתנצל על ההמראה הקשה. הוא אמר, שמעתי את רעש הכוסות המתנפצות בשטח העבודה של הדיילים. הוא אמר, שמעתי את סופרי צוות החירום וידעתי שאני חי. והוא אמר, שמעתי מישהו אומר, זה בסדר, אנחנו נוציא אותך. יש לי צמרמורת. לא יכולתי שלא להתרשם מהקצב והטונליות של החזרה של המוטיב שמעתי. לכן ביקשתי מריצ'ארד לכתוב אותם ברשימה ולקרוא אותם בקול. שמעתי את המנוע נוהם, שמעתי את המטוס מטלטל, שמעתי את הקברניט אומר שיש בעיה. שמעתי את הנוסעים צועקים, שמעתי את האישה שמאחוריי מתפללת, שמעתי גירוד של מתכת על המסלול, שמעתי צמיגים מחליקים.
רגע. שמעתי סירנות צופרות, שמעתי מישהו שואל אם אני שומע אותו, שמעתי את המטוס נופל. לאחר מכן מצא ריצ'רד מנגינה למילים אלה באמצעות הגברת הפרוסודיה הטבעית של חיבורו. אני מקווה שאמרתי נכון את המילה הזאת. הכוונה היא למנגינה הטבעית, כן, שמתוך המנגינה הטבעית, כן, כמו שאני אמרתי עכשיו, שמעתי סירנות צופרות, אז שמעתי סירנות צופרות, שמעתי סירנות צופרות, שרתי שירונות צופרות, כן, לאט לאט אני אהפוך את זה למנגינה, אבל בעצם מתוך הקול הדיבורי שלי. בתחילה היה הקול שבו שר את השיר שקט מאוד, בגובה בינוני, עם ויברטו. תנודות מהירות בגובה הצליל, משלב מודל, בית חזה. לאחר הביצוע הראשון ביקשתי מריצ'רד להיזכר בצליל המתכת על המסלול ולהניח לדימוי זה להשפיע על גוון קולו. הצעתי לו לשלב בקול כינור, יותר אפי, להיות יותר מונפף, לוותר על התנודות בגובה הצליל ולהגביר את עוצמת הקול. כשעשה זאת, תראו מה זה מההתרגשות של מה שקראתי, חטפתי נזלת. רגע. הצעתי לו לשלב בקול כינור, לוותר על התנודות בגובה הצליל ולהגביר את עוצמת הקול. כשעשה זאת השתנתה כל אווירת השיר, וריצ'רד החל להיות נמרץ מאוד כשהשיר לבש צורה של שילוב המורכב משיר לכת, בלדה עממית ושיר מחאה. מרכיב הכינור העניק לשיר חדות, וריצ'רד אמר שאיכות הכינור גורמת לו להרגיש חזק ונוקשה, כחייל שנותר בחיים לאחר הקרב. הפצעים עדיין היו קיימים, אך הוא חש הקלה עצומה. תוך שמירה על איכות הכינור, התחלתי להוביל את ריצ'רד במעלה הסולם במרווחים של תווים בודדים, עד שקולו נשבר למשלב פלצטו. ביקשתי מריצ'רד לחשוב על הצופרים המצפצפים ששמע כשצוות החירום הגיע למקום התאונה. קולו עלה למקום גבוה במנעד שלו, וכעת הוא שר את השיר בקול חד ודמוי צפצפה. כל זה היה רם, גבוה, משלב הפלצטו ועם כמות בינונית של אוויר חופשי. כששר בכל זה, זלגו דמעות על לחייו, אך הוא עדיין עמד ללא נוע. ריצ'רד אמר שכל זה מיצה את מלוא הפחד וחוסר האונים שחווה במהלך התאונה. המילה שהשתמש בה הייתה ממוסמר. האוויר החופשי הביא רוך ופגיעות לקולו, ואלה גרמו לו לבכות. הייתה זו למעשה הפעם הראשונה שהוא בכה מאז התאונה. ריצ'רד אמר שמאז התאונה הוא הרבה לבכות בתוכו, אך לא יכל היה להניח לדמעותיו לפרוץ. בשלב הבא עבדנו על השיר תוך שילוב של אוויר חופשי רב שגרם לו לחוש חסר אונים, וקול נמוך יותר עם הרבה כינור שגרם לו להרגיש חוזק והקלה. כששר את השיר מיזג את שני הקולות, כן, גם את תחושת החוזק וגם את תחושת חוסר האונים, התחיל ליצור אינטגרציה בין החלקים השונים בתוכו. כשהוא עבר ממשפטים של פגיעות עצומה למשפטי דקלום חזקים, הוא שר את השיר פעמים רבות והשתמש במרכיבים השונים של קולו, כדי לבטא פחד וזעם, צער וחדוות ניצחון. כשהסתיימה עבודה זו חש ריצ'רד שהצליח סוף סוף להוציא החוצה את הרגשות והדימויים שנשארו בפנים מאז התאונה. כששר על האירוע הייתה הרגשתו שונה כשדיבר עליו, כפי שעשה בטיפול הקודם. וחשוב מכל, הוא הצליח לבכות, ולדמעות נלוותה הבעת הרגשות שהיו קבורים במשך זמן רב. אוקיי, אז הגענו לסיום. תודה על ההקשבה, ויש פה משפט שאני מאוד מאוד מאמינה בו בפיתוח קול וגם בתרפיה במוזיקה וקול. משפט אפריקאי: If you can walk, you can dance. If you can talk, you can sing. זה לא בשמיים, אנחנו משתמשים בקול שלנו מהרגע שנולדנו מרחם אמנו, וכל מה שאני מנסה לעשות עם תלמידים בשיעורי פיתוח קול זה בעצם להחזיר אותם לטבע שלהם, ליצור זיכרון שרירי ולהיזכר איך הם השתמשו בקול שלהם באופן טבעי ומאוד נינוח כשהם היו צעירים יותר. עכשיו אני אנסה לחזור למצגת כי אני לא רואה אתכם. תודה רבה עופרי. אני לא יודעת אם יש לנו זמן לשאלות. הרמת, תגידי מה את אומרת. אני משאירה לכן את ההחלטה. אוקיי, אז אני קודם אראה אם יש פה למישהו שאלה חוץ ממני. מי שנמצא כאן. אופיר את זה, אוקיי. חזרתי לכם. זה היה קשה לא לראות אתכם כל המצגת הזו. טוב, אז אם אין שאלות, אני רק רציתי לשאול,
כשאמרת התקפה, האם התכוונת ל-attack, לאיך שמתחיל צליל, כמו בכלי נגינה? כן. כן, אוקיי. כן. זה ולגבי... בעצם מדובר על לחץ האוויר בהוצאה, אבל הקטע הראשוני הזה של כן. כאילו באנגלית זה attack, כמו כן. במוזיקה? כן. אוקיי. ועוד שאלה, איך את כמטפלת, איך את עושה הבחנה, או איך את ניגשת למטופל? כי יש לך גם את זה, וגם את פול ניואם, וגם את דיין אוסטין, אז איך את ניגשת לעבודה? או גם וגם, או... גם וגם. אני באופן אישי חסידה מאוד מאוד גדולה של דיין. אבל אנשים שזקוקים למשהו שהוא עם יותר כללים, בוא עכשיו נעשה יותר כינור, בוא עכשיו נעשה יותר אוויר, בוא עכשיו נעלה לצלילים הגבוהים, אז זה משהו שיש אנשים שזה עובד עבורם יותר, כי יש שם כללים מאוד ברורים ומסגרת מאוד ברורה. אבל זה באמת תלוי בבן אדם, וכשאני עובדת עם אנשים, אז זה בהתאם למה שמתאים להם קודם כל, לא מה שמתאים לי, כן? כנ"ל גם בשיעורי פיתוח קול דרך אגב, זאת אומרת זה קודם כל צריך להתאים למי שמולי, ולא האג'נדה שאני באה איתה שהיא כזו או אחרת. ויש עוד משהו שתרצי להוסיף לפני סיום? לא, היה לי לעונג. רק באמת שהיה לי קשה לא לראות את הפרצופים שלכם, כאילו דיברתי למצגת שלי, בלי לראות את עצמי, בלי לראות אתכם, אבל חוץ מזה... אז הנה עכשיו תראי את כולם. בסדר, אז אנחנו נגיד תודה רבה למרווה, ותודה רבה לאופרי, ותודה רבה להרמת כמובן, תודה רבה לכל מי שהגיע היום. כן, הוובינר הבא ב-22 באוגוסט, אפשר גם לרשום אותו ביומנים, נראה לי שכולנו צריכים קצת עזרה בשיווק תמיד. ותקברו לעצמכם ביומן את ה-18 באוקטובר, שזה יהיה אירוע שלנו, של הארגון של המורים והמורות פיתוח קול. והרמת, אני לא יודעת, רוצה להגיד משהו לסיום? לא, באמת תודה רבה, היה ממש מעניין, מאוד מעריכה את הידע ששיתפתן, וזהו, מחיאות כפיים. תודה רבה. סוניה אומרת פה שלום, הזנב שלה. תודה, להתראות. תודה רבה לכולם, לילה טוב. תודה, לילה טוב. תודה רבה, לילה טוב.